שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק החדש של הפודקאסט יאללה, לומדים עברית עם סטף. פודקאסט ללומדי עברית ברמת ביניים. אני סטף, והיום אנחנו נדבר על נושא מאוד חשוב, מזג האוויר ושינויי האקלים. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד תודה רבה לתום. תום הוא מאזין של הפודקאסט ושלח לי הודעה עם דוח, שזה report באנגלית, מעניין של השירות המטאורולוגי של ישראל, שזה Israel's Meteorological Service. אז תום, הפרק הזה בשבילך. ואם גם לכם יש רעיון מעניין לפרק לפודקאסט שלנו, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה. כשקראתי את הדוח על מזג האוויר, אנגליה הייתה באמצע גל חום, ובגלל זה הרגשתי שאני מאוד מתחברת לנושא הזה. אז בואו נדבר על מזג האוויר, שינויי אקלים, ומשהו שנקרא אל ניניו, ואיך זה יכול להשפיע על מזג האוויר בישראל. טוב, אז כמו שאמרתי, חם מאוד עכשיו באנגליה, וזה המצב כבר חודשיים. ומי שגר פה יודע שזה ממש לא רגיל. הבריטים ידועים בזה שהם מדברים הרבה על מזג האוויר. אבל בדרך כלל השיחות האלה הן על מזג אוויר גרוע, על הגשם שלא מפסיק ועל הקיץ הגשום שלנו. אבל השנה זה שונה לגמרי. הקיץ היו לנו 5 גלי חום. באנגליה גל חום או heat wave זו לא סתם הרגשה שחם בחוץ, אלא יש לזה הגדרה רשמית. כדי שזה יקרא גל חום, הטמפרטורה צריכה לעבור מספר מסוים למשך לפחות 3 ימים ברצף. ומה שמעניין הוא שהמספר הזה שקובע אם יש גל חום או לא, משתנה מאזור לאזור. למשל, כדי שיגידו שיש גל חום בעיר שאני גרה בה, הטמפרטורה צריכה להגיע ל-27 מעלות. אבל בלונדון הטמפרטורה צריכה לעבור 28 מעלות. דרך אגב, השנה הטמפרטורה בלונדון הגיעה אפילו ל-38 מעלות. לעומת זאת, בצפון המדינה, ששם בדרך כלל קריר יותר, מספיק שהטמפרטורה תגיע ל-25 מעלות במשך 3 ימים, כדי שזה יקרא רשמית גל חום. לדעתי, מה שהכי קשה במצב הזה הוא לא החום עצמו, אלא העובדה שהמדינה פשוט לא בנויה לחום כזה. כמעט לאף אחד אין מזגן בבית, ואין מזגנים בכל המשרדים, החנויות או בתי הקפה. אז, כשמגיע גל חום, פשוט אין לאן לברוח, לא בבית, לא בעבודה ולא בחוץ. בנוסף לזה, הבניינים באנגליה בנויים ככה שישמעו על החום בשביל החורף הקר. אבל בקיץ זה הופך לבעיה כי קשה מאוד לקרר את הבית. אז כל פעם שמזג האוויר הופך לקצת מוזר, כולם שואלים,
האם זה בגלל שינויי האקלים? השנה, השירות המטאורולוגי מסכים שגלי החום הם כנראה תוצאה של שינויי האקלים. כרגע, כמעט כל אנגליה נמצאת בבצורת. בצורת זה drought באנגלית, כלומר, מצב שבו לא יורד גשם הרבה זמן. בגלל שכבר חודשיים אין גשם, מבקשים מהתושבים לחסוך במים. וכל זה הוא לא רק אירוע חד פעמי, אלא משהו שמתחיל לקרות יותר ויותר בשנים האחרונות. בנוסף לבצורת, באירופה יש עכשיו שריפות גדולות, שנקראות wildfires באנגלית. חלק מהן נחשבות להכי גרועות שהיו באזור אי פעם. שריפות יער גורמות לזיהום אוויר ופוגעות בכלכלה המקומית. הן גם חורסות בתי גידול של בעלי חיים. חשוב לדעת ששינויי האקלים לא רק גורמים למזג אוויר חם, אלא גם משפיעים על מזג האוויר בחורף. הם גורמים למזג אוויר מאוד קיצוני. נהיה קר מאוד ויורד המון גשם שיוצא שיטפון, שזה flooding באנגלית. בכל מקרה, דיברנו מספיק על מה שקורה פה באנגליה. עכשיו, בואו נדבר קצת על מזג האוויר בישראל. בטח שמתם לב שהוא מאוד שונה ממזג האוויר באנגליה. אבל ידעתם שהוא גם משתנה מאוד בתוך ישראל עצמה? משהו שהפתיע אותי מאוד הוא שלמרות שישראל היא מדינה כל כך קטנה, מזג האוויר בה ממש משתנה ממקום למקום. למשל, אם ניסע לצפון, לאזור הגליל, מזג האוויר שם קריר יותר. יש שם הרבה טבע ירוק, הרים וגבעות. גבעות זה hills באנגלית. ערים כמו צפת נמצאות כל כך גבוה, שלפעמים אפילו יורד בהן שלג בחורף. מי היה מאמין שבישראל החמה יש שלג? לעומת זאת, בתל אביב, שנמצאת על חוף הים, מזג האוויר שונה לגמרי. הקיץ שם הוא חם, והכי חשוב, לח, humid. בגלל הלחות, האוויר מרגיש לפעמים ממש טרופי, דביק וכבד. בחורף, לעומת זאת, מזג האוויר הופך לקרר, גשום, ולפעמים אפילו סוער. ואז, אם אנחנו ממשיכים יותר דרומה, לכיוון מדבר הנגב והעיר אילת, מזג האוויר משתנה שוב. שם יש חום חזק ויבש לגמרי. כמעט לא יורד שם גשם כל השנה. אפילו בחורף, כשבצפון יש שלג ובתל אביב סוער, החורף באילת הוא פשוט חמים, נעים ושמשי. אני זוכרת שבפעם הראשונה שבקרתי בישראל, בעלי לקח אותי לשוק הכרמל בתל אביב. זה היה ממש באמצע הקיץ ובאמצע היום. אם הייתם פעם בשוק הכרמל, אתם כנראה יודעים כמה הוא עמוס. יש שם המון דוכנים מעניינים
שמלאים באוכל, בגדים ומתנות, אבל המקום קטן וצפוף מאוד. בגלל החום שהיה באותו היום, חשבתי שאני עומדת להתעלף, שזה to pass out באנגלית. אז אם אתם באים לבקר בישראל בקיץ, ההמלצה הכי טובה שלי היא לבקר בשוק הכרמל מוקדם יותר בבוקר, כשעוד קריר ונעים. עכשיו, יש עוד משהו השנה שאולי שמעתם עליו, וזה האל ניניו. הפעם הוא חזק במיוחד, אחד החזקים שהיו בשנים האחרונות. אז מה זה בעצם אל ניניו? במילים פשוטות, זו תופעת טבע שחוזרת על עצמה, שבה חלק מהאוקיינוס השקט מתחמם יותר מהרגיל. זה קורה כל כמה שנים, וכשהוא חזק במיוחד, הוא גורם למזג האוויר להשתנות בכל העולם. זה אומר שבחלק מהמקומות יורד יותר גשם, ובחלק מהמקומות מזג האוויר יבש יותר, ויש בצורת. אל ניניו זה לא אותו הדבר כמו שינויי האקלים. אלו תופעות שונות, אבל הן יכולות להשפיע אחת על השנייה. לדוגמה, אל ניניו גורם לטמפרטורות לעלות מעל הממוצע, ובגלל שגם הטמפרטורות עולות באופן כללי, ביחד ההשפעה שלהם הרבה יותר משמעותית. אתם זוכרים את הדוח המעניין שתום שלח לי מהשירות המטאורולוגי הישראלי? אז כתוב שם איך האל ניניו ישפיע על כמות הגשם בישראל. מחקרים אומרים שאל ניניו חזק מוביל ליותר גשם בחורף, במיוחד במרכז ובדרום הארץ. יכול להיות שהחורף הקרוב יהיה הכי רטוב שהיה בשנים האחרונות. אז למאזינים שלי בישראל, וגם במקומות אחרים בעולם, אני מצטערת, אבל כנראה שנחווה עונה רטובה מאוד. זה הכל לפרק של היום. עוד פעם, תודה רבה לתום ששלח לי את הדוח וההודעה. אם הפרק הזה עניין אתכם, או אם יש לכם רעיונות לעוד פרקים, אני אשמח לשמוע מכם. אתם יכולים לפרסם הודעה באתר שלי, או להגיב כאן על הפודקאסט. כמו תמיד, אתם יכולים למצוא את המילים מהפודקאסט עם דוגמאות, וגם את התמליל באנגלית ובעברית באתר שלי. אני אשים לינק בתיאור של הפודקאסט. תודה רבה רבה שהקשבתם לעוד פרק של הפודקאסט. יאללה, לומדים עברית עם סטף, ועד הפעם הבאה, take care and keep learning.